אני אבוא בין חמש שקן. אני אגיע פה בשם. קבוצה אחת לא הרוג אתם. קבוצה אחת לא תרוג אתם. כי אני כל השבוע כבר, אני... אה? אתה? אוהו. אני שלישי רביעי, אני שלישי רביעי ושישי בחוג. עכשיו זה יום חמישי, אבל קבוצה אחת בקטנה כזו. אני אחי עם קבוצה אחת. שישי אני ואסף ביחד בקריית ביאליק. שלוש. הרבה מהיום הם בקבוצה של המשכן, בקבוצה השנייה בעיקר. עידן ודניאל ולא דוטם. יש עוד כמה. לא, גם וגם. תמשיך, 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 עומר, לא הפסקנו! יש לי יד!